שלום, כאן בית ספר סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בית ספר שמלמד את מקצועות העיצוב גרפי אחד על אחד, וכל זה מהבית, לימודי תעודה בצורה פרטית ואישית, עם מורה שמחובר לכם ישירות למחשב דרך תוכנת הזום. מה שאנחנו עושים בעצם היום, הולכים לדבר איתכם קצת לעולם הציור הדיגיטלי, על עבודה קונספטואלית בגוונים. כל ציור דיגיטלי חייב להיות מאוד ממוקד בצבעים, ואסור להשתמש באותם מדי צבעים כדי לשמור על תהליך הציור הנכון. אלה נושאים הנלמדים גם בעיצוב גרפי בתהליכי מיתוג ובנייה לעסקים, וגם בציור דיגיטלי כדי לתת את ההוואי שאנחנו רוצים להעביר. אז שדברים יהיו נקיים ויותר ברורים לעין, אנחנו חייבים לראות שהעבודה על הגוונים זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב בעיצוב גרפי, ובמיוחד באיור דיגיטלי, שהאיור יהיה יותר מקצועי. אז נוכל לראות שאכן הדברים כאן הם נראים כמו צבע גוף, אבל הם לא, זה לא צבע חום. זה צבע שנלקח מהשפופרת, וירדנו בגוונים פה כדי להביא באמת את תהליך המיתוג לציור הדיגיטלי. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו יורדים בגוונים, איך העבודה מתבצעת. קודם כל, אם יש לי תמונה או כל דבר אחר, בואו ניקח את הריבועים האלה, נשים פה איזה שלושה עיגולים, רק כדי להסביר לכם. אם אני רוצה לדגום דברים מתמונה, או בכלל ללמוד את נושא הגוונים לעומק, יש לכם כאן את כלי הדוגם, שאתם יכולים לדגום מכל מקום, ונוכל לראות שעדיין הכל על אותה משפחה. שוב פעם, הסרטון הזה לא מתאים למעצבים גרפיים, מתאים יותר לאנשים שמתחילים בעולם העיצוב או מתחילים בעולם הציור ורוצים להבין איך בונים ציור נכון. אז בדרך כלל את קו הפנים אנחנו עושים אותו, את הפנים עצמם עושים את זה בצבע חום בהיר, פה הלכנו על צבע של אדום כדי להוציא את כל הקונספט שאנחנו רוצים כאן, שזה הבאה, אתה יודע מה. יכולים לראות שהיא מושרת, עם תדמה מסוימת, אז בואו נראה מה אנחנו עושים. עצם העובדה שהעיגול שלי בחור, אני אשכפל אותו כמה פעמים. איך אני עושה את זה? חץ שחור, אלט, כל מעצב גרפי או צייר תמיד לוקח לו טון מסוים ויורד איתו במקצבים. אז בואו נלך לראשון, זה הצבע החזק, נוכל לראות שהשתמשו בשפופרת, בקטע שלה להדגיש שהיא מדברת בשיחה. ופה אנחנו יכולים לראות שאם אני מקליק פה, דאבל קליק, נוכל לראות כאן את כל האופציות של הצבעים. אז ככל שאני יורד, אני יכול לראות שאני ממש יורד לאיזה כיוון שאני רוצה, החל מאופי הפנים, או שאנחנו יורדים אפילו כלפי מעלה, תלוי מה האזור שאנחנו רוצים, ואנחנו יכולים לראות שיש לה כל המשחק הזה פה, באמת הוא מראה לכם את הערכים שלו, שזה RGB, אפשר להתייחס גם CMYK, וככל שאנחנו יורדים יותר, אנחנו מתקרבים פלוס מינוס לאזור של הפנים, זה הראשון, ואנחנו רוצים אפילו עוד קצת לרדת, למרות שפה קצת ירדתי יותר מתאים לזה, בואו נלך לשלישי, שוב פעם פה אני לוחץ פיל דאבל קליק, ואני יכול ממש ממש לשחק איתו, ולבוא איתו עד לגוון שאני רוצה, תמיד תלוי איזה משפחה אנחנו רוצים, שימו לב, בגלל שאני בחרתי את זה, הוא ישר מופיע לי כאן, ואני יכול לרדת איתו לאזור הזה, פלוס מינוס, אפילו עוד טיפה, תלוי מה אני רוצה, כי מאוד מאוד קשה למצוא בדיוק את אותו גוון, אלא אם כן אני שם את הערכים כאן. אז נוכל לראות שבכלל בכל ציור דיגיטלי יש את הצבע השולט והצבע שיורד איתו, גם פה אנחנו יכולים לראות את זה, שהשתמשו כאן, סליחה, גם כן בשפתיים ובלשון ובאדום מפה, שמפה, הצבע הסגול אדום ירדו ונתנו כאן את הדברים האלה כדי באמת לשמור על ניקיון גרפי, זה בכל מה שקשור לציור קומיקס. מקווה שנהנתם בסרטון הזה שמסביר לכם קצת העולם הצבעים. בקרו אותנו באתר סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין, יש לכם בטח קישור מתחת לסרטון, ואם אתם כבר באתר שלנו, אתם מוזמנים לגלוש בעמוד קורס ציור דיגיטלי, יש לכם שם אין ספור טיפים, סרטונים והמון המון מידע על איך אפשר לעבוד בתחום הציור דיגיטלי בשיתופי פעולה עם מעצבים גרפיים ובכלל בעולם הספרות, אפליקציות ועוד. שיהיה לכם שבוע טוב! סולו, לימודי עיצוב גרפי אונליין, ביי ביי.